ואני בואו נקרים מה המצב, היום נכין לכם את הדבר שאני אישית מאוד מאוד אוהב, נקניקיות וביצים במחוות סוף הדרך. בואו נתחיל. אני אישית לקחתי היום אחד מכל סוג, נקניקיות מרגז, צ'וריסוס, ובנוסף מיני נקניקיות. הכל ללא חומרים נוספים. לא מעובד, לא. בואו נתחיל. שלב ראשון, ניתן לו צליעה במחוות או על הגריל, מה שאתם אוהבים. מקוררים אותו לפני, כדי שלא יתפוצץ לנו בפנים. ניתן להם צליעה רגעית, כמו שנקרא, רק שיקבלו קצת צבע. תוך פרוסות. העגבניות, מה שקורה בעצם, זה נותן את כל הטעמים של העגבניות, במקום לשים מוצרים נוספים, כי הנקניקיות כבר מקובלות. יצלו לאט לאט, יפריש את הטעמים שלהם. בשלב הזה אנחנו לוקחים את הנקניקיות, כל המיקס נקניקיות שעשינו. עכשיו, מה שנשאר להוסיף זה את הביצים. זה לא שקשוקה, אז הביצים יכולות להיות עשויות, כמו גם הנקניקיות. בואו תתקרב, תראה להם איזה יופי. מעט מעט פפריקה מלמעלה. ניתן לו קצת להירגע. עכשיו נקשקש את הכל. אין כמו ביצים ונקניקים. השילוב של ביצים ונקניקים הולך בכל דבר, גם במטבח. עכשיו ניתן. גם העגבניות, הביצים, הנקניקים, המשובחים. סוף הדרך. למה זה קורה?